הסתכלו בעבודה הפרובוקטיבית הזאת, יש יאמרו פורנוגרפית, בגד של תינוקת עם סימנים מודגשים של חזה נשי ושיער ערווה. קשה להאמין שאת העבודה הלא כל כך צנועה הזאת יצרה אומנית דתייה, אנדי ארנוביץ, אשר מאז שנת 2010 מבטאת בעבודותיה ביקורת על ההקצנה העכשווית של הלכות צניעות. לעבודות האלה תוקדש היחידה הנוכחית. בסדרת העבודות "מה עשינו לה" מתמקדת ארנוביץ בדמות הילדה הצעירה שעוברת הן בחברה החילונית והן בחברה הדתית תהליך של סקסואליזציה. הוספת סימנים של חזה נשי ושיער ערווה לבגד התינוקת ממשיכה מסורת של אומנות פמיניסטית שמציגה את משטור האישה בעולם המערבי וביקורת על התרבות המחפיצה נשים. אבל ארנוביץ הולכת צעד נוסף מעבר לכך. הביקורת שלה מתייחסת באופן ישיר גם לשיח הרבני העכשווי בעולם היהודי הדתי, בעיקר בעשור האחרון, שהביא את הדיון על הלכות צניעות לכדי אבסורד, והכיל אותם גם על ילדות קטנות. עד כמה אבסורד? הרב שלמה אבינר, מהרבנים הבולטים בציונות הדתית בישראל, פרסם בשנת 2012 בעלון בית כנסת רשימה, פורנוגרפית לדעת רבים, של תקנות צניעות שיש להכיל על ילדות כבר מילדות, גיל 3 עד 6. לפי אבינר, בגד צנוע זהו בגד המסתיר את צורת הגוף ולא מבליט אף איבר אפילו לזמן קצר. לדבריו, על החצאית להיות צרה או צמודה, צריך 10 סנטימטר יותר מהיקף הגוף במקום הרחב ביותר, ובאזור הברך 50 סנטימטר יותר מהיקף הגוף שם. הוא מפרט ומזהיר, גם בחולצה יש להיזהר ממרווחים גדולים מדי בין הכפתורים. במקביל הופיעו בעולם החרדי קלפי משחק וספרי הדרכה לצניעות עבור ילדות קטנות, המציגים כללי צניעות נוקשים וכללי יציאה לרחוב כבר מהגיל הרך. הילדות מודרכות לא לצאת מהבית סתם, שהרי אין זה מכבודה של בת מלכים לשוטט סתם בשווקים, וגם לא לרוץ, לדלג או לקפוץ. כתגובה לכך יצרה ארנוביץ בשנת 2016 סדרת תחריטים בשם מניעים מפוקפקים. בחזית העבודות נראות צלליות של דמויות המזוהות בלבושן החרדי או הרבני. ברקע נראות צלליות של ילדות קטנות משחקות. ארנוביץ סיפרה שהיא יצרה את העבודות בעקבות החמרות אחרונות בהלכות צניעות שאותם היא רואה כפרוורסיה. למשל, איסור על ילדות לרכוב על אופניים ואיסור רחצה מעורבת של גברים עם ילדות מעל גיל 3. השם שהיא נתנה על הסדרה מעלה חשד באשר למוטיבציה ולמניעים הסמויים של הפוסקים שמקצינים את הלכות הצניעות ומכילים אותם גם על ילדות קטנות. הפילוסוף הצרפתי מישל פוקו הצביע על השינוי בשיח המיניות המערבי מאז המאה ה-17. לדבריו, המאפיין המהותי של החברות המודרניות אינו בכך שגזרו על המין להיוותר בחשיכה, אלא בכך שהועידו את עצמן לדבר עליו לאין סוף, תוך שהן מבליטות אותו בתור הסוד, בהי הידיעה. באותו אופן, ארנוביץ מבטאת ביקורת על שיח הצניעות האובססיבי, שמעצים את שיח המיניות שמנהלים רבנים גברים. עכשיו אני רוצה שנתבונן בעבודות של ארנוביץ ונחשוב עליהם בהקשר של השיח הפמיניסטי הדתי שהצביע על הדמיון בין הלכות הצניעות המוקצנות לפורנוגרפיה. כך נוכל להעמיק בהבנת עמדתה הביקורתית של האומנית. פרופסור טובה הרטמן, מההוגות של הפמיניזם הדתי בארץ, עמדה על כך שהשיח האורתודוקסי העכשווי על גדרי הצניעות הוא שיח אובססיבי ואבסורדי במהותו. רבנים גברים מתעסקים ללא הפסקה בחלקים מגופה של האישה, מפרטים אילו חלקים מגרים במיוחד. זוכרים את הפירוט האובססיבי של הרב אבינר שציטטתי קודם? לדעת הרטמן, שיח הצניעות האורתודוקסי העכשווי חורג מכל פרופורציה ועומד בשורה אחת עם שיח האי-צניעות הפורנוגרפי. כעת מתחדדת ביתר בהירות הביקורת של ארנוביץ. לדבריה היא לא באה לערער על הצורך בצניעות ועל חשיבותה, אלא להתנגד להבניה שלה מנקודת מבטם של רבנים גברים בלבד. באמצעות עבודות פורנוגרפיות היא מצביעה על הדמיון בין הסקסואליזציה של נערות בחברה החילונית ובשיח הפורנוגרפי לבין השיח הרבני שמחפיץ נשים ונערות והופך אותן לאובייקטים מיניים דרך הלכות צניעות.
בכך מכילה ארנוביץ את הביקורת הפמיניסטית על החפצת האישה בתרבות המערבית על הרבנים ממשטרי גוף האישה בדרכם.